למה לשלם 3 מיליון שקל על דירה, אם אפשר לקנות היום את הזכויות לדירה של העתיד? רוצים לקנות דירה? השיטה הרגילה אומרת, תביאו הון עצמי ענק, קחו משכנתה של מיליונים, תשלמו לבנק ריבית במשך 25 או 30 שנה. אבל יש דרך אחרת. במקום לקנות את הדירה המוכנה במחיר המלא, אפשר לרכוש היום את הזכויות שמהן עשויה להיווצר הדירה שלכם בעתיד. אני מדבר על רכישת זכויות ל2.5 יחידות דיור בקרקע, שנמצאת בשלב תכנוני מתקדם, תוכנית מחוזית מאושרת ותוכנית מפורטת לפני פרסום. ולמה 2.5 יחידות? כדי שגם אחרי הפקעות, הקצאות ושינויים טכנוניים, יישאר בסיס זכויות משמעותי לקראת שלב הבנייה, ואז מגיע השלב שרוב האנשים בכלל לא מכירים. כשהקרקע מאושרת לבנייה, ניתן להתקשר בעסקת קומבינציה עם היזם. אתם מביאים את הקרקע, היזם מביא את הבנייה, ובמקום שתשלמו לו מיליונים על בניית הדירה, הוא מקבל חלק מהזכויות בקרקע, ואתם מקבלים את התמורה שלכם בדירה בנויה. אז תשאלו את עצמכם, מה עדיף? לקנות היום דירה ב3 מיליון שקל ולהיות גבולים למשכנתה לעשרות שנים, או לרכוש היום קרקע בתכנון מתקדם, ולבנות לעצמכם מסלול לדירה חדשה בעתיד. הציבור קונה דירות, משקיעים שמבינים תכנון, קונים את הזכויות שמהן הדירות נוצרות. קרקע למחשבה עם דודו טרזי.